דמיינו שאתם באים ללמוד מימון ושוק ההון. דמיינו שכל המושגים האלה שאתם שומעים עליהם, ביטקוין, נסדאק, אופציות, פיוטרים, הופכים להיות מוכרים לכם כמו החברים הכי טובים שלכם. דמיינו איך זה ללמוד ממרצים שהתשוקה האמיתית שלהם זה להעביר לכם את הידע שלהם, והידע שלהם נרכש בשוק ההון האמיתי. דמיינו איך זה ליהנות מהלימודים וגם בסוף לצאת עם מקצוע יועץ השקעות, מנהל תיקים ועבודה שאתם באמת נהנים ממנה. רוצים לדעת עוד? בואו לדבר איתנו.